לפני יותר מחודשיים חברו יחד עסקים למען תקומת רעים עם מטרה אחת ברורה, למצוא לחברי הקיבוץ בית זמני תוך שמירה על הביחד. יחד זה זמן ביחד, ביתכם ביחד לאור. המתקפה הרצחנית בשבת של השבעה באוקטובר הרעידה את האדמה בקיבוץ רעים, ונראה שברגע אחד יכולנו כולנו להימחות מעל פני האדמה, ומבעד להריסות, לחורבן, לאבדות ולחטופים, קם הקיבוץ בשנית. וללא גבורה יוצאת דופן, לא תהיה תקומה. ועכשיו, זמן תקומה. זה אני, וזו את, עכשיו זה שנינו כאן, עם אותו המבט. כעבור יומיים נכנסנו לרכב, אנשים מסיסקו, מויולה, וממור, ומבנק דיסקונט ועד העובדים, ומקבוצת וואן, וארז נבון מקרן למורשת הנשיא יצחק נבון, ועוד אנשים נפלאים, ואמרנו, באספה, חברים, המגזר העסקי איתכם. ומה שאנחנו ראינו באספה הכללית בקיבוץ, באותו אודיטוריום קטן באלת, קהילה שיצאה מתוך התופת, מתוך שכול, עם עיניים אדומות, ושאמרנו לקהילה שאנחנו מתחייבים ללוות אותם, התכוונו לזה. אלייך כל ימי, אני הולך אלייך מסונבר. רכבת מאילת להרצל ותל אביב, המסילה עדיין לא מוכנה, והרכבת דוערת, ולרכבת הזאת יש הרבה מאוד קרונות. קרונות האלה תוך כדי שהיא נוסעת, מעמיסים מיטות וספות, ואביזרי חשמל, ווילונות וסדינים ומה לא, והכל תוך כדי נסיעה, והמסילה עדיין לא גמורה, ולרכבת הזאת יש מקדימה קטר, ובקטר יושב לו אלי בנאי, ושום דבר לא עוצר אותם. ולפעמים אני תופס את אלי ואני אומר לו, רגע, המסילה אולי עוד לא מוכנה. הוא אומר, יהיה בסדר, תמשיך במהירות והמסילה תהיה מוכנה. הנה אני כאן כמו ציפורים חגות. בשילוב ידיים ועבודת צוות מדהימה של נציגי הקיבוץ, מאות מתנדבים מעסקים לתקומת רעים ובעלי מקצוע רבים, הצלחנו בפרק זמן זה להפוך את אתר בנייה לדירות מגורים נעימות, מרועטות, מאובזרות, ובמקרר מחכים לכם מצרכים לסלט, חביתה וקוטג' שכל כך התגעגעתם אליהם אחרי ארוחות הכל כלול של המלון. אנחנו נעשה הכל כדי להחזיר לכם מעט אמון בממסד ואת ההרגשה ואת הידע שיש עדיין טוב בעולם. והעיר שלנו היא פה ממש מעבר, והיא מחכה להריף עליכם מטובה וגם לאפשר לכם להתעברר, אבל תיזהרו מפיתויים. באחד מערבי השבוע הסתובבתי כהרגלי כאן ברחבה, שמעתי צחוק של ילדים משתוללים ורוכבים על בימבוט. לידם נסעה ותיקה על קלנועית. כלבים התרוצצו מצד לצד. חברי קיבוץ ישבו, דיברו וישנו על הספסלים. אורי גלפנד, המאמן בין השנתיים, רץ לעברי, קרא בשמי וחיבק אותי. שני אביטל בת הארבע שנכנסה לי ללב, חיכה אליי חיוך ביישני מרחוק. התחבקתי עם מירקה זרקוביץ' בת ה-92 ודיברנו על ההוגות שלה. ואמנון נשד, הצעיר הנצחי בן ה-80, בא אליי עם כלי עבודה וחיוך ושאל איזה עוד מטלות לתיקונים יש לי בשבילו. חייב להודות שעמדו לי דמעות בעיניים. באותו רגע הבנתי שעשינו את זה, שיש פה חיים, יש פה קהילה, יש פה תקווה. אנחנו נלווה אתכם בחמש שנים הקרובות. אנחנו נמשיך לדאוג לכל הצרכים ולאמצעים שנדרשים לכם. התחנה הזו היא תחנת ביניים, ואנחנו נשקיע את כל המאמצים לקחת את הקיבוץ, לשקם אותו, לבנות אותו, לחדש אותו ולהביא אותו לסגסוג. בסופו של דבר המטרה שלנו זה להיות לצדכם, ואנחנו רוצים להודות לכם על זה שאתם מאפשרים לנו להיות איתכם ברגעים האלה.
קיבוץ רעים נמצא במצב שברירי ברמה הקהילתית. אתם אלה שזרעתם בנו את האמון המחודש באדם, ולא סתם טבענו את המשפט, אנשים טובים באמצע הדרך הם רעים לכל החיים. תודה לחברי היקר דודי, מנהל הקהילה, שותף מלא למסע והמתווך הבלתי נילא לרזי הנפש של בני הקיבוץ. תודה מיוחדת לאבי אביטל, דוקטור עמית נחושתן ואסף הרוסי המדהימים, סיירת המטכ"ל של האכלוס, ואחרון חביב, האחד והיחיד, שותפי לדרך מצד הקיבוץ, שהפך לחבר אישי ויקר, סגי זבקוביץ. גדי ירקוני, אני רוצה, ראש המועצה שלנו, שכרגע כולנו או רובנו חיים בגלות וקצת התפזרנו. גדי, תודה שאתה פה. אתה הבית, ואנחנו כולנו הבית שעוד נחזור אליו. מועצה אזורית אשכול, קום תקום מחדש, אפילו טובה משהייתה. תודה.